Abu Dhabi. הנה בוא נראה את זה כמו נשאר. אבוטבול! הגדה בפרק! שואל אבוטבול! שטרנר יוצא כל כך מאוחר לכדור הזה. החלטים את הפועל תל אביב אחרי 11 דקות של משחק. אבוטבול חופשי, כדור לא חזק, אבל כל כך מדויק לפינה. ושטרנר קופץ, אבל לא יכול להגיע. בסילבה יכול לקרוא אחרי זה, גם בגיר אנחנו יודעים. והנה זה בא! וזהו, יבוא! זה מה שאני יודע לעזור. 2-1 הפועל תל אביב, דקה 60 למשחק. איזו קצת הנתיחה, שעה מספר 12, לינוח. 18 דקות אחר כך יבוא כבר היה הרבה יותר מפוקס, לקחתי עם הכדור חופשי של אבוטבול, וזה אחר כך יש להפועל תל אביב. החלוץ הגנה יהיה לא מפוסה, למרות את שער הבכורה של הבקיע הוופה, הוא מוריד את הפועל להפסקה בעיקר. זה אבוטבול, שלח את הכדור פנימה, לראש הכס להפועל תל אביב. אבוטבול היה מצוין היום. ממשית ראשונה במחצית השנייה, התקפה מסודרת להפליא שמסתיימת בליטה מצוינת של שי אבוטבול שמפניע את דודוביץ', והפועל תל אביב כאן ביתרון 1-0 מול מכבי חיפה. האדומים צוהלים בקריית אליעזר.